פרק ג'. ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך אדוני, והשטן עומד על ימינו לשטנו. ויאמר אדוני אל השטן, יגער אדוני בך השטן, ויגער אדוני בך הבוחר בירושלים, הלא זה אוד מוצל מאש. ויהושע היה לבוש בגדים צועים, ועומד לפני המלאך, ויען ויאמר אל העומדים לפניו לאמור, הסירו הבגדים הצועים מעליו. ויאמר אליו, ראה, העברתי מעליך עווניך, והלבש אותך מחלצות. ואומר, ישימו צניף טהור על ראשו, וישימו הצניף הטהור על ראשו, וילבישוהו בגדים, ומלאך אדוני עומד. ויעד מלאך אדוני בהושע לאמור, כה אמר אדוני צבאות, אם בדרכי תלך, ואם את משמרתי תשמור, וגם אתה תדין את ביתי, וגם תשמור את חצרי, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. שמענה יהושע הכהן הגדול, אתה ורעך היושבים לפניך, כי אנשי מופת המה, כי הנני מביא את עבדי צמח. כי הנה האבן אשר נתתי לפני יהושע, על אבן אחת שבעה עיניים, הנני מפתח פיתוחה, נאום אדוני צבאות, ומשקיע את עוון הארץ ההיא ביום אחד. ביום ההוא, נאום אדוני צבאות, תקראו איש לרעהו אל תחת גפן ואל תחת תאנה.